שלום וברכה, ערב טוב. הבטחתי ככה שנעשה וידאוים, והנני. היום זה בגלל שזה ככה הוידאו הראשון שלנו, אני ממש אתן כזה זמן להצטרף, על מנת ככה שננחח ביחד. מאוד מאוד מרגש. בעבר הייתי יותר, הגוף שלי ככה יותר דיבר. אני שמה לב שגם בווידאו הקודם שלי וגם עכשיו אני ממש רגועה ואין לי איזה דפיקות לב מועצות, וזה ממש משמח אותי שאני ככה יכולה להביא את עצמי יותר בקלות, עם פחות מאמץ פיזי ונפשי. וגם הנושא של היום זה ככה משהו שחשבתי עליו במהלך השבוע, ועלו לי הרבה ערעורים כזה, מה נכון להתחיל, או יותר נכון להתחיל זה עניין של הגדרה, כי אני הרבה כבר עושה וידאוים, הרבה שנים, אבל ככה את הסדרה הזאתי. לפני ככה שאני אתן את הנושא שממנו אני רוצה להתבטא היום, אני אשמח אולי לכוון ככה את המפגש. אז אני אספר טיפונת על עצמי. אני רוקדת מגיל 5, עם הפסקה כזאת של הצבא, וכל מיני הפסקות כאלה למטרת עבודות בין השנים. ממש כל החיים שלי לומדת, כל מיני טכניקות של תנועה, פיזית, נפשית, תודעתית, כל מיני היבטים ותורות, וככה הרבה מורים שככה עברתי דרכם, ואני בעצם מתרגמת דרכי ודרך הניסיון חיים שלי כאישה, כישות, כבן אדם, גם שקשורה לתקופה הזאת. אני בטוחה שהגוף שלנו ככה יש לו צרכים אחרים שקשורים לתקופה, אז הרבה בקטע של נוכחות לזמן הזה. ואתם ממש מוזמנות, אהובות, אני רגילה לדבר לנשים, ומוזמנים אהובים, לומר מילים טובות, לשאול שאלות אם יש איזשהו משהו שהוא לא ברור שאמרתי ואני יכולה להסביר את עצמי יותר טוב. אני באה בדמות של, אם יש לזה איזשהו תפקיד, בדמות חברית, אוהבת, אחות לדרך. ואני לומדת המון מהחיים. אני מלמדת דרך הפלמנקו כבר המון שנים, משהו כמו כמעט 20 שנה. סליחה, אני לא מלמדת 20 שנה, אני מלמדת פחות. אני רוקדת יותר מ-20 שנה פלמנקו, אבל מלמדת באזור 15 שנים. ונוכחתי להבין שאני הכי לומדת בגלל שאני מלמדת. כל הזמן הגוף שלי מבקש ללמוד עוד, והשאלות בשיעורים, והרצון שלי להעמיק, ודברים שעוברים לי על הגוף במהלך החיים, ופציעות, וממש כל מיני מהלכים שאני עוברת, גורמים לי לשאול עוד ועוד שאלות.
אז אני גם ממש באה בדמות כזאת של כמו מרחב כזה חווייתי של שאלה. כי התשובות הן הרבה פעמים מאוד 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 עמוקות ומאוד מתייחסות לבן אדם עצמו וגם נכונות לאותו רגע. אני חושבת שכל דבר הוא מה שנכון כרגע. אם אני שומעת במרחב נגיד, אני לא בן אדם כזה ואני לא בן אדם כזה ואני לא בן אדם, אז זה יותר מרגיש לי שחבל לקבע את עצמנו לכל מיני סיטואציות. זה לא מעיד על חוסר אמינות או על חוסר יציבות, כמו להשאיר את עצמנו במרחב שהוא חוקר את הגוף שלו ואת התנועה התודעתית, כי זה כל הזמן ממש מרגיש לי כמשתנה. התנועה מאוד עוזרת לי, התנועה הפיזית מאוד מאוד עוזרת לי לעבור מהלכים נפשיים, מאוד מאוד תומכת. אז אני אשמח ככה להעביר את התרגום שיוצא ממני. זה בתור פרולוג. וממש מוזמנים להשתתף בכל דרך, אם זה לכתוב, יש את הטלפון שלי בפייסבוק וביוטיוב, אם זה לכתוב בוואטסאפ, אם זה לכתוב איזה מוזיקה יש מבחוץ, אם זה לכתוב במסנג'ר, אם זה לכתוב בסרטון עצמו. אני ממש מרגישה שכתיבה מאוד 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 מחברת, כי היא כמו יוצקת. היא כאילו כל העולם לפעמים הוא מאוד מאוד רחב, והדברים יכולים להיות מאוד מאוד מופשטים, ואז דרך שיח יש איזשהו כמו מהלך כזה שיותר מתקבע, כי העולם של המחשבה הוא יכול להיות כל מיני תנועות, שלפעמים יש להם סדר, לפעמים אין להם סדר, לפעמים אנחנו לא רוצים כל כך להתייחס אליהם ואנחנו ממסכים את עצמנו באיזשהו כל דבר. זה, אם זה בעבר היה כלי נגינה ומשהו שאנחנו תופסים מעץ שהוא טבעי כזה, היום הרבה אנחנו נגנבים מהחשמל ומהיכולות תקשורת שלנו ויכולים להתחבר. אז לפעמים גם מסכים, כל דבר שהוא לא רגע, הנוכחות הזאת של אי עשייה, היא מחברת מכל מיני מקומות שונים. אני לא מדברת על מה טוב ומה לא טוב. אני מרגישה שמחברת, ובכלל אותיות, זה דבר שהוא עוזר לקבל איזשהו קיבעון ויציבות בתוך המרחב, שאפשר ממש לגדול מתוכו. לי יש ממש מחברות, וואלה, לא יודעת מאיזה גיל, אבל מגיל מאוד מאוד צעיר. אף פעם לא הייתי תלמידה קונבנציונלית שמכינה שיעורים, ולא עשיתי אף בגרות, ולא עשיתי את הדברים האלה. ומאוד מאוד מאוד תמיד אוהבת ואהבתי לכתוב. לכתוב זה אושר. אז גם לשחרר את זה ככה החוצה. אני שנייה אסגור את החלון, שאולי זה קצת מפריע. אוקיי. אז הנושא שאני רוצה ככה להתחיל ממנו, ובעצם ככה לברוא את המרחב מתוכו, זה ככה משהו שאני מאוד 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 מורגלת לעשות. אמרתי, אני אתחיל ממשהו שהוא מאוד מאוד פשוט לי, ושאני מאוד מאוד מורגלת אליו. שהוא כלי שהוא ממש ממש טבעי בשבילי.
הוא לא היה טבעי בשבילי בילדות, זה משהו שאני סיגלתי לעצמי בשנים האחרונות, ופיתחתי עם עצמי, ואני מרגישה שזה נותן לי המון המון מזור. עוד הקדמה קטנה. בתקופה האחרונה, תקופה זה יכול להיות גם, אתם יודעים, הנשמה היא, אומרים אינסופית, התקופה יכולה גם להיות ארוכה ולא רק בשנה האחרונה. אז תיקחו את זה איך שהנשמה שלכם ככה מתחברת. בתקופה האחרונה אני מרגישה שאנחנו הרבה מתעסקים בכל העניין שקשור לבית, לאנרגיה של היסוד הזה שנקרא בית. כולנו, גם בתור עם כזה של נוודים, גם אני מרגישה שבכלל כל כדור הארץ כל הזמן באיזושהי תנועה של תזוזה כתירוץ של מלחמות, אבל יש הרבה תנועה ממקום למקום של אנשים ותרבויות ודתות שעוברות כל מיני רזולוציות והתפתחויות ודרך זה וחוכמה כזאת ועוד חוכמה, וכאילו גם אם יש התנגדויות, כשאני מסתכלת על הדברים מבחוץ, על הבני אנוש, על כולנו בעצם, אז אני מסתכלת על התנועה הזאת שכאילו מבקשת יציבות בתוך המרחב שכל הזמן זז. בעצם יש לנו משהו טבעי, שיש את הכוח כבידה הזה שמושך אותנו אל הקרקע, ובכלל הגוף שלנו הוא כמו, יש בו את כל היסודות. אז יש את היסוד של האדמה, ויש את היסוד של המים, ויסוד של האש, ויסוד של האוויר. זה משהו שהוא חל בגוף שלנו. אני למדתי רפלקסולוגיה, אז ממש על כף הרגל יש את כל המרחבים. את כל המרחבים של האדמה, ושל המים, ושל האש, ושל האוויר. וככה בעצם מטפלים בבן אדם שלוחצים לו ברגל, זה כמו איזה חיישן כזה. וככה גם בגוף שלנו יש את כל המרחבים, והכל מקושר להכל, כי הרי מטפלים דרך רפלקסולוגיה בגוף, בכל הגוף. אז ממש שנוגעים בנקודה שקשורה לאדמה, נוגעים בנקודות שקשורות לאדמה בגוף המורחב. וככה גם כל כדור הארץ יש לו את כל היסודות האלה. עכשיו, הרבה פעמים מרגיש לי שאנחנו כמו מזניחים את הדברים החשובים. כי מבחינתי הדברים האלה זה כמו איזה צוהר לאמת. כי זאת האמת, זה הטבע, האמת היא מאוד מאוד טבעית. כל היתר זה תחושות ורגשות ושינויים ומצבי רוח והתנגדויות ופסיכולוגיות וקבעונות וגדילה ודברים גם נהדרים, אבל הגוף האנושי מכיל כל מיני דברים, אבל היסודות כאלה הם קיימים עוד לפני שנכנסו בני אנוש. אנחנו כאילו התלבשנו לתוך היסודות האלה. אנחנו לא בראנו את השמיים ולא את הארץ. אין ביכולתנו לברוא את הדברים האלה. זה יסודות שהיו קיימים, ואנחנו, גם אם אני לא מאמינה באלוהים, וגם אם אני, או בחיים, או ביקום, או בטבע, או באיך שבן אדם קורא לזה, זה לא ממש משנה. אנחנו הרי לא המצאנו את כל היסודות האלה, אין ביכולתי, יכולה להתחבר לזה, ואני יכולה להיות חלק מזה, אבל זה לא משהו שאנחנו המצאנו. זה חזק יותר מהכל, יותר מכל מחשב, ויותר מכל מחשבה של איזה משהו חדש שמתפתח, ובגלל זה לא מדאיג אותי כל מיני פיתוחים, כי הדבר הכי מפותח כבר קיים, ואי אפשר להשיג אותו, וגם לא צריך להשיג אותו, זה לא הקטע שלו. אוקיי. אז אני אומרת, הגוף שלנו מתחבר למרחב הזה מתוך איזשהו רצון בעצם לקבל יציבות. דיברתי על זה שהתקופה הזאת יש הרבה התעסקות בעניין של בית והרבה התעסקות בעניין של גבולות. וברגע שאני יותר ויותר מכירה את הבית שלי, שזה הגוף שלי,
ואת הגבולות שלי, את היסודות שלי, את התנאים שלי. מה זה תנאים? נגיד אישה היא עוברת מהלך של מחזוריות בכל חודש, שמסונכרן עם הלבנה ועם הכוחות שלה. הלבנה הרי מסונכרנת עם השמש, והכל, הכל, הכל, כולם חברים, כולם מתחברים. אז כל המהלך הזה שאנחנו מאוד מאוד חלק ממנו, ואנחנו לא יכולים להתרחק ממנו, כי זה תמיד יזכיר לנו שאנחנו חלק ממנו. אנחנו אף פעם לא יכולים להיות זרים למהלך הזה, כי זה כמו איזה... זה כמו שיש תמיד לילדים שהם כבר לא חיים במשפחה שלהם, מכל מיני סיבות, איזשהו רצון תמיד לחזור ולחקור מי גידל אותם, סליחה, מי ילד אותם. מי ילד אותם. תמיד יש איזשהו רצון לחזור למקור, זה משהו שהוא מושרש בנו, להבין את הטבע שלנו. ואם אנחנו מתרחקים ממנו, תמיד הגוף יפתח כל מיני מרחבים שיזכירו לו שהוא לא נמצא במקום הנכון. אנחנו קוראים לזה בשמות של מחלות, אבל זה כמו זה תזכורות כאלה להגיד, תרחקת מעצמך, או שהתורשה שלך עשתה איזשהו מרחק, ואתה העבודה שלך זה לחזור לעצמך. תמיד יש את הצורך הזה בלהתקרב ולחזור הביתה. והביתה המקורי בתור, לא יודעת אם אתם מתחברים לזה שאנחנו הרבה אומרים היהודי הנודד, או אני ממש מרגישה שזה כל העולם. ככל שאני מסתכלת על כל מיני וידאוים, אני קוראת, אמנם לא הרבה, אבל ככל שאני מקבלת ידע, אני מבינה שכל העולם כל הזמן בתנועה של ממש כמו גם הטיולים, הרי למה אנחנו הולכים ומטיילים במקומות אחרים? למה בן אדם נוסע לתאילנד? זה יכול להגיד שהוא נוסע לשתות אלכוהול ולחפלות ולמסיבות ולדברים כאלה. אבל גם הוא מקבל את כל האנרגיה של הג'ונגלים ושל האגווה, של המים החזקים. הוא מקבל את כל הטבע שם, טבע שאין אותו בישראל, טרופי כזה. וכל פעם שאנחנו נוסעים לכל מיני מרחבים בעולם, אנחנו מקבלים את העוצמה של הטבעיות אלינו, לתוך הגוף שלנו. וזה לא כזה פשוט. זאת אומרת, זה הכי פשוט והכי שכונה והכי צחוקים והכי כיף, אבל לנשמה שלנו זה בעצם מהלך שהוא כל הזמן מבקש איזשהו ביטוי של התרחבות, דרך מרחבים אחרים שיושבים בכדור הארץ, דרך האדמות האחרות. בגלל זה מאוד מאוד טוב להיות בשלום עם כל האדמות של כדור הארץ. בלי קשר כרגע לאנשים, לתת הרבה ברכה לכל המרחבים של כדור הארץ. כי הרי לפני שיש אנשים וכל מיני דעות ומחשבות וחינוך ודברים שגדלנו ושאנשים אחרים גדלו ופחדים ואיסורים וכל מיני דברים שהם לא פשוטים והם יושבים בכל מיני כאלה מסגרות נוקשות הרבה פעמים ולא חופשיות. אנחנו כאילו באנו למין עולם כזה שלא באנו לתוך חופש. אנחנו גם מגלים הרבה חופש וגם יודעים שאפשרי, אבל גם כאילו סובלים מהרבה קושי. אז זה טוב תמיד להסתכל על המרחב כפתוח. כי כשאתה מסתכל על המרחב כפתוח, אתה פותח אותו, זה לא איזה משהו אשלייתי. כשאני הולכת למרחב, לי יצא להסתובב בדאב נגיד, במצרים, בתור אישה יחידה, בתוך מרחב שבאמת לא היו שם הרבה נשים, והרגשתי מאוד מאוד בטוחה, מתוך מקום
שלא היה לי מחשבות בכלל רעות על המרחב. עכשיו, אני לא חלילה, גם קרו הרבה מקרים לא טובים, שקשורים לאנשים שהיו להם מחשבות מתוקות מאוד, ומי כמוני יודע שקרו להם גם דברים לא טובים. אבל אני אומרת, באופן כללי, אני חושבת שהעולם יכול להתחלק, אם הוא כבר מתחלק לאיזה חלוקה בתוך אנושות, זה אנשים פשוטים, כמוני כמוך, ואנשים לצערי שהם פושעים, הם עברו דברים לא טובים, והם עושים פשע, הם עושים דברים שהם חוטאים, דרך כל מיני מעשים לא טובים. אז כל העולם בכללותו, אם אנחנו לא לוקחים אותו לאיזה עניין של גזענות, או דברים כאלה שאנחנו הרבה פעמים רגילים לחשוב מתוכם, זה בני אדם רגילים. נחזור לנושא שלנו. יש לי יכולת לזוז מהר. מה שרציתי היום ככה שנקבל ביטוי בגוף שלנו, זה לחזק את הגוף שלנו, הקיים. בגלל שדיברתי יחסית הרבה, והווידאו שלנו לא יהיה ממש ארוך היום, כי וידאו קודם אני ממש דיברתי הרבה, אני רוצה דווקא להאריך בתנועה. אני אדבר היום על מגע ככלי מרפא. ומה שאני עושה עכשיו, אני בעצם כמו סוגרת מעגל חשמלי, כי בעצם הלב שלנו הוא ממש נותן לנו, הידיים נותנות בעצם איזושהי שלוחה, זה נקרא מרידיאנים, שיוצאים מתוך הלב. הלב הוא ממש מוליך, יש בו את היכולת של האנרגיה, של האש, של היסוד, שגם אנחנו, וואלה, יש שם המון בכל היסוד של האש, כל היצירה, שאת הריאות שמבסטות אותו. וכאשר אני ככה מחככת את הידיים, אני בעצם לוקחת את הגוף שלי, שיש בו חלק אחד שאנחנו קוראים לו ימין, וחלק אחד שקוראים לו שמאל, שהולך ממש עד לרגליים, עד למטה, עד לרגל. ממש עד למטה, ימין, שמאל. חלוקה של הפנים שלי, ימין ושמאל. גרון שלנו, בית החזה, בטן, שרירים. בעצם הבטן כשהיא ארוכה, שרירים שלה בעצם שהם פתוחים וארוכים, בעצם הגב שלנו מקבל את היכולת שלו להזדקף. יכולת להזדקף ממש נותנת לי כוח. ברגע שאני משפשפת את הידיים אחת בשנייה, אני בעצם מקבלת חום. וכל התורות במרחב, אני הרבה למדתי את זה דרך הטאי צ'י והצ'יקונג, רייקי, כל דבר שקשור למסאז', לתנועה עם הידיים. אתם ממש מוזמנים ומוזמנות לתרגל איתי. ברגע שאני ממש מחזיקה את ימין ושמאל, אני מרגישה חום. כולנו מרגישים את החום הזה. מוזמנים ממש ככה לפתוח את הידיים אל כף היד שלנו. כף היד שלנו כמו קערה. כמו קערה שהיא מכילה. כמו קערה. אז כפות הידיים שלנו ככה, כל הגוף הזה הוא גאוני, הצורה שהוא נחווה היא באמת אינסופית, אינסופית ליכולות שלו ולתנועה. בעצם כל מנח של כף היד, של החיישנים, זה מנח שהוא מרפא. ברגע שאני מביאה את כפות הידיים אני מרגישה חום. עכשיו, אם יש לי
כל מיני מרחבים שאני מרגישה שהם רוצים להיפתח. אני הרבה פעמים, מרוב שהמרחבים הם דחוסים, אנחנו לאו דווקא מבינים שהם זקוקים להיפתח. זה רק כשאנחנו הולכים אולי למסאז' ואנחנו פשוט שוכבים ככה ומישהו עושה לנו מסאז' ואנחנו יוצאים ואומרים וואי היה מדהים, ואחרי חצי שעה קצת הגוף ישתחרר והוא חוזר לעצמו, חוזר להרגלים שלו. בשביל להרגיש שהגוף כל הזמן נשאר פתוח וער. מה זה פתוח וער? פתוח וער זה אומר שהוא חזק, שיש לו יכולת של גמישות, שנעים לו בתוך עצמו. הרבה פעמים שאנחנו מרגישים קושי, אנחנו לאו דווקא נוגעים בעצמנו, כי זה מרגיש לנו כאילו אנחנו לא רוצים בכלל להתחבר למקומות שהם דחוסים. אנחנו כמו תופסים גם את השיניים וגם את הלסתות וגם את האצבעות וגם ממש כל המהלך של הגב, הכל נהיה דחוס. והמפרקים שלנו יש להם יכולת של תנועה שהיא מרפא. ברגע שאנחנו ככה כמו נוגעת כרגע בשיער שלי, אז אנחנו כאילו מסתכלים הרבה פעמים על האיברים החיצוניים, יותר בקטע של יופי חיצוני, כאילו מה אני משדרת. היה לי איזשהו קשר בטלטל. אבל ברגע שאנחנו מתייחסים לגוף שלנו כמרחב שיכול לתת לנו ביטוי של ריפוי, ממש ריפוי, ברגע שאנחנו נוגעים בגוף, אנחנו מרפאים אותו בכל איבר בגוף. מבטיחה לכם שאם היום אתם לוקחים יד אחת, וככה נותנים לה תשומת לב של אהבה, היא מחזירה אהבה. וברגע שאני ככה מנקה מעליי, ממש משילה, כי האור שלנו הוא בעצם האיבר הכי גדול שיש לנו בגוף. והאור שלנו נושם, זה לא רק הריאות נושמות, או זה לא רק האף או הפה, האור שלנו הוא נושם את המרחב, הוא מרגיש, הוא בעצמו איבר חישה. ככל שאנחנו נוגעים בעצמנו, כל מיני מרחבים, אנחנו פותחים אותם ומעבירים את כל הדחיסויות. אנחנו לא צריכים לחכות למישהו שיפתח לנו את הגוף ושיתמוך בנו ושיעזור לנו. אנחנו לא צריכים לקבל מגע שהוא קשור למין השני בשביל זה. הצורה הכי בסיסית והכי מקורית של הבן אדם לתמוך בעצמו זה לגעת בעצמו כמה שיותר. לגעת בעיניים, לגעת בגבות, לגעת במצח, לגעת בלחיים, באף, לפתוח את העיניים. אנחנו הרבה פעמים מרגישים שיש לנו איזושהי דחיסות או קושי, וישר מביאים כל מיני כלים כאלה של עזרים חיצוניים, חלילה כדורים או כל מיני דברים שישר אנחנו ממהרים כאילו שמשהו חיצוני יעזור לנו. והידיים האלה, הדבר המתוק הזה שסוגר מעגל חשמלי. אני פעם הרגשתי שיש לי הרבה כוח, והכלי שלי הוא לא יכל להכיל את זה. הכלי שלי זה, אני מתכוונת לגוף שלי, הוא כאילו לא, תסלחו לי, זה מעצבן אותי שיש לי קשר. הכלי שלי לא יכל להכיל את הקטע של כל הדברים שספגתי. ממש תקופה ארוכה של כמה שנים. לפני יותר מ10 שנים ככה.
למשך כמה שנים זה לא היה משהו אני חושבת שבכלל כולנו בדור הנוכחי מאוד קשה לנו להכיל את כל המרחב של כל הדברים שאנחנו מקבלים, להכיל את זה בתוך הגוף שלנו, וכאילו אנחנו לפעמים מרגישים שאנחנו כאילו קולטים וקולטים וקולטים, וכאילו אם היה לגוף איזשהו רצון לדבר, אז הוא פשוט היה אומר די, פשוט כאילו חלס עם כל האינפורמציות, זה יותר מדי. אז אני זוכרת שבתקופה הזאת יצא לי להיות איזו תקופה בקיבוץ בית קשת, שזה מקום שאני מאוד מאוד אוהבת בישראל, מאוד מאוד מאוד, עם אנשים נהדרים שבאמת נותנים המון המון כוח ויכולות, וממש אנשים שאפשר, הרבה מורים ומטפלים, ויש תודה לאל מרחבים בארץ שהם פשוט מקודשים, שיש בהם אנשים שכל אחד זה מורה דרך, מדהים. אז אחד מהמורה דרך שמתעסק בטאי צ'י, אני לא זוכרת באיזה קטע, אמר לי ממש כאילו לפתוח את הידיים ולהרגיש את הצ'י שלי, את האנרגיית חיים שלי דרך הידיים. וכנראה שהאנרגיה שלי הייתה מאוד מאוד פתוחה ופחות מבוסתת באותו זמן, שזה גם דבר שהוא ממש טוב כזה לשים לב לעצמנו שכל הזמן האנרגיה שלנו משתנה, אנחנו לא אותו בן אדם, ויש רגעים שהמים העמוקים לפעמים מציפים, וכשהמים העמוקים מציפים אני לא אעשה חוויות שעוד יותר מציפות, אני לא אקח חומרים שעוד יותר מציפים, אני לא אעשה לעצמי כל מיני חוויות גם פיזיות שמציפות, אני לא אפגוש אנשים שיכולים להציף. מאוד טוב להיות בכל מיני מרחבים עוטפים ופשוטים ומאוד ארציים ומתוקים, עם אנרגיה של בית נעימה ופשוטה ומכילה, ולא איזה משהו שהוא אקסטרימי כזה. לי החוויה הזאת הייתה אקסטרימית, כי פתאום, אני בטוחה שהוא לא התכוון, אבל פתאום הרגשתי את האנרגיה הזאת של הידיים שלי, נבהלתי, כי כאילו הרגשתי שיש איזה כוח כזה חזק מדי בשבילי, שאני תופסת אותו, וכאילו זה ממש הבהיל אותי. וזה הבהיל אותי עד כדי כך שפחות רציתי להתחבר לזה במהלך השנים. זאת אומרת, תמיד הרגשתי את הגוף, אבל פחות רציתי להתעסק בכף יד מול כף יד, ובעוצמה שהחום הזה מביא. זה ממש מביא חום. עכשיו, אם אנחנו לוקחים את הדברים כפשוטו, ואומרים, אוקיי, הצד הימני שלנו, והצד השמאלי שלנו, הם כתבים. זה כמו שיש זכר ונקבה בעולם, בתוכנו יש את הזכר והנקבה. כל גוף חי. אז ברגע שאני מחברת אותם, אני יוצרת חום בין הכתבים האלה. וברגע שאני נוגעת, ממש יצרתי חום. ואחרי זה אני נוגעת, וממש ככה בכף רגל, וממש בכל הגוף, ממש בכל הגוף. כשאנחנו עם עצמנו, ומה שעושה לנו טוב ונעים, זה מבורך ומקודש. אין בזה שום דבר שהוא אסור, או שום דבר שמרגיש שהוא מוזר, או שהוא לא נעים. זה הגוף של עצמנו. ככל שאנחנו ניקח את היצירה הזאת, המתוקה שלנו, ונתחבר אליה, נרגיש אותה, אנחנו פחות ופחות נרצה להביא לה עזרים חיצוניים. אנחנו יותר ויותר נרצה לתת לה חומרים טבעיים. זה יחבר אותנו לעצמנו, כי בעצם אנחנו נהיה המזור הראשוני של עצמנו. המגע שלנו, כמה הוא חשוב. לצורך העניין, כשאני שמה ידיים על הלב, סוגרת את העיניים, זה כמו נכנסת פנימה. כשהעיניים שלי פתוחות, אני יותר קולטת החוצה, כמו איזה חיישנים. וכשאני סוגרת את העיניים, אני נכנסת פנימה,
כאילו כבר יותר נעים לי לנשום, משהו שהרבה מאיתנו עושים כשאנחנו מעשנים. זה כאילו הכלי הזה של הסיגריה, הוא נותן לנו רשות לנשום, אנחנו צריכים איזה עזר שיש לו איזה חומר, ואנחנו חושבים שהחומר ממכר, כי זה הרבה עניין של רעיונות בראש. אנחנו מאוד אוהבים לנשום. מאוד אוהבים את הבריאות הזאת של הנשימה. ברגע שאני נוגעת בעצמי ועוצמת את העיניים, אני יותר ויותר נכנסת פנימה ונושמת. עכשיו, יכול להיות שאנחנו גם מרגישים כשאנחנו עוצמים עיניים ונוגעים בגוף. זה יכול להיות שאנחנו מרגישים גם דברים שהם לאו דווקא נעימים לנו. זה יכול להיות שאני פשוט מרגישה את עצמי היום. קודם כל זה להיזכר שאנחנו מרגישים את עצמנו רק נכון לעכשיו. אנחנו לא מרגישים את עצמנו נכון לאתמול, וגם לא מרגישים את עצמנו נכון למחר. אנחנו מרגישים את עצמנו נכון לעכשיו, וזה כל הזמן בתנועה. כל הזמן. כל הזמן. אני אומרת לכם מניסיון של גוף שעבר באמת המון מצבים, גם בכלל לא בריאים ולא נעימים עם עצמו. וכשאני לוקחת את עצמי למקומות האלה וככה עושה לי עם זה ספורט קבוע יום מתחברת לעצמי יום ממסג'ת את עצמי, משחררת את עצמי, לא מחכה למישהו חיצוני שיעזור לי. לא צריכה עכשיו לשים אצל מישהו 250 או 300 שקל, ושהוא ייתן לי את המזור שלי, ואם לא, אין לי איך. אני אומרת לכם, אני בן אדם שיש לי בגב כמו 2 פריצות דיסק, זה על גבול הפריצות דיסק, ואני רקדנית, ואני כל הזמן מרפא את עצמי. זה משהו שהולך איתי כבר מגיל 35, וגם אומרים שאת זה לא צריך לקבע ולהגיד יש לי ויש לי, כי זה גם מרחב כזה שלפעמים הקבעונות האלה מאוד כאילו יוצרות את החולי הזה, אבל השיתוף הוא למען העניין, זה שהרבה פעמים אני פשוט שוכבת במיטה או על מזרון, ופשוט לוקחת רגל אחת ומרחיקה אותה מהרגל השנייה. נגיד אם זה 2 הרגליים, אז קצת מותחת רגל אחת, וקצת מותחת רגל שנייה. ואותו דבר בידיים. קצת מותחת יד אחת, ומותחת יד שנייה. וממש עושה לעצמי כל מיני מהלכים שהם פשוט הם הריפוי שלי. אני לא, אם אני צריכה, אני כמובן אוהבת ותמיד שמחה, ואני מטפלת בעצמי, ואני חושבת שזה מבורך לקבל מגע מאדם חיצוני, וזה מושלם, ורק בעזרת השם שניגע אחד בשני, מגע מרפא עוד ועוד, זה המזור. זה באמת מבחינתי, אם תגידו לי מה התרופה הכי גדולה שקיימת, אני אגיד מגע. מגע לעצמנו ומגע אחד בין גוף לגוף. ואני לא מדברת על מגע מיני, כי מגע מיני זה כבר משהו שאני כרגע לא מדברת עליו. קודם כל יש לי המון דברים שאני מרגישה שאני צריכה עוד ללמוד מתוכם, ויש לי מורים שאני עוד לומדת מהם. אני מדברת על דברים שככה אני מרגישה יציבות בתוך הגוף של עצמי, ואני מרגישה בנוח ככה להעביר את זה הלאה, שזה לא קשור בכלל. אנרגיה, גם מה זה אנרגיה מינית? גם חשוב לי רגע להסביר את זה מבחינתי. אנרגיה מינית היא לא קשורה ליחסי מין. יחסי מין זה עוד הפעם, זה הדבר הזה שכרגע אני לא מדברת עליו. אנרגיה מינית זה האנרגיה חיים שלנו, זה כמו שאנחנו זכר ונקבה בתוך גוף אחד, אז יש לנו את האנרגיה המינית, ולא צריך להתבלבל. אנרגיה מינית מביאה לנו חיים. כאשר אני מניעה את הגוף שלי, אני מקבלת אנרגיית חיים, אני משקשקת, זה האנרגיה המינית שלנו.
ולא חייבים ליפול על הגדרות, כי אם מישהו לא מתחבר לזה מהמרחב הזה זה בסדר, והאנרגיית החיים היא מגיעה מתוך המרחבים המיניים שלנו, מעצם היותנו נקבה וזכר. אז אני מדברת כרגע כמובן על האנרגיה המינית, אבל לא על יחסי מין, על מגע בין בני אדם, שזה יכול להיות גם אישה לאישה, ויכול להיות גבר לגבר, ואני יודעת שהרבה פעמים גברים מעדיפים שאישה יותר תיגע בהם ותיתן להם את המגע הזה, והלוואי שזה יתפתח וגברים יותר ייגעו אחד בשני את המגע הזה, האוהב הזה, כי גם הרי כל דבר שקשור למגע, אנחנו הרבה פעמים כזה נותנים מגעים גם אחד בין השני, שזה מגע שהוא מאוד חפוז כזה, כאילו נשיקה ובום הולכים, אנחנו מפחדים לשהות בתוך מגע. מגע בין בני אדם זה דבר שהוא כל כך מבורך וכל כך חשוב וכל כך מרפא, והרבה פעמים זה לא נוח ולא נעים. לא נעים להחזיק ידיים למישהו, פתאום אתה מרגיש לא נוח, יש איזו אינטימיות כזאת. זה מצריך תרגול, וזה לאו דווקא מצריך תרגול רק עם בן אדם אחד, וליצור איתו רק את האינטימיות הזאת. אני חושבת שהחופש זה פשוט, קודם כל אחד מה שעושה לו טוב, כן? זה אין נכון או לא נכון, מה שנעים לו, מה שבטוח לו, אבל מגע בין בני אדם זה דבר מאוד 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 מרפא. מי שאני רוקדת עם בני אדם, נשים וגברים, זה דבר מאוד מרפא. אז אני בכלל אומרת באופן כללי, כל מגע, גם ברפואה, אם יש לנו איזושהי נקודה שהיא תפוסה, כל תנועה מעגלית, בכלל כל הגוף שלנו מאוד מאוד מעגלי, הגוף שלנו יש בו הרבה מעגליות, כל התנועה של כדור הארץ היא מאוד מעגלית. כל דבר שקשור לעיגול מאוד מאוד טוב, פנים שלנו עגולות, העיניים, צורה, כל מאוד מאוד עגול. צורה של כף יד, מעגלים, כן? וזה ממש מוטבל על הכל, על העצים, על הכל. ואני אומרת, לזרום עם הדברים הטבעיים מביא הרבה מזור, כי זה כמו קוד, כמו איזה קוד כזה שאנחנו מקודדים אליו. זה הקוד שלנו, שהוא מאוד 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 טבעי, והוא לא זקוק לבני אדם, והוא לא זקוק למישהו שיגיד לנו משהו, ואף אחד לא צריך שמישהו ילמד אותו משהו. זה פשוט קיים לנו בתוך הידיים, בתוך גבולות הגוף שלנו. יש כל כך אין סוף חומר להבין את היסודות, ובאמת למדתי את זה מכל כך הרבה מורים, ומכל כך הרבה אספקטים, את כל העניין של היסודות, שזה בקבלה היהודית, ויש את זה, וואלה, מי לא מדבר על היסודות? ההודים, הסינים, אין סוף אינפורמציה, ואני גם לומדת הרבה מהבן זוג שלי שאוהב מאוד ללמד את עצמו. אני כזה אוהבת גם לחקור אנשים חיצוניים, והוא מאוד מאוד כזה מלמד אותי מחקירה אישית. הוא מאוד מאוד אוהב דווקא פחות להעסיק את הראש בדברים חיצוניים מאנשים אחרים, יותר פשוט מהתבוננות פנימית ומשהייה בטבע. זה מאוד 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 טוב. נשמות שלי, קודם כל אני רואה שיש פה אנשים שאני מאוד מאוד אוהבת. אז אני שולחת נשיקות, ואני שולחת אהבה, ואני שולחת הרבה אנרגיות טובות. וכל הזמן שאנחנו מרגישים, לא יודעת, כל הזמן אנחנו מרגישים כל מיני דברים, וזה בסדר. ושיש לנו רגשות קצת שהם מבלבלים, או שהם לא יציבים, או שזה מאוד נורמלי, זה כולנו עוברים את אותם דברים. זה שיש פה קירות בתוך בית, זה משהו שהוא קצת אשלייתי, כי בכל בית אנשים עוברים יחסית את אותה צורת תודעה. אנחנו עוברים את אותו סרט בכל מיני צורות שונות. אז קודם כל שלא נרגיש לבד, כי אנחנו באמת באמת לא לבד, ומאוד מאוד עצוב לי לפעמים לשמוע ולראות
שאנשים מרגישים לבד ושהם חושבים שהם לא יכולים כאילו לשאת יותר דברים. יש הרבה צורות להתחבר גם לעצמנו וגם אחד לשנייה. כל הזמן לתת הזדמנות. אני מאוד מאוד אוהבת אתכם, את כולכם. אני מאחלת לכם, וואלה, יש עוד מעט חג, אז שיהיה לנו חג שמח. שתהיה שבת שלום. יום רביעי היום. אני אוהבת היום הזה, זה יום מגניב. שיהיה לנו ערב טוב, ושנעשה הרבה כיף והרבה שמח, ונשים מוזיקה טובה. מוזיקה טובה זה כלי ריפוי, וואלה, כל היום אני פותחת במוזיקה טובה. אני מתחילה את היום עם מוזיקה הודית, סיטר כזה, טק, סבבה, שמה לי מוזיקה. כל היום שלי גם בתוך האוטו, לא שמה לי רדיו עם חדשות ואת כל הדברים שכל שנייה מישהו שולט לי באנרגיה. כל הזמן מחזירה את השליטה אליי. אני מאוד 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 אוהבת אתכם. שיהיה לכם רק טוב, בעזרת השם, אמן. שיקות.